אז אנחנו בואו חשוב חוזרים אחרי הפסקת פורים קצת גם לסדר שלנו, נדילג קצת על תצווה, אולי נזכיר איזה מילה משם. מישהו יודע מה הקשר בין כי תישא לפורים? אז אנחנו אפטר פורים. מה? שקלים, איזה שקלים קשור לפורים? המון. מה זה קשור כי תישא? מה זה קשור לכי תישא שקלים? בהתחלת שקלים, אוקיי, אבל זה, אוקיי, סליחה, לא הבנתי. אבל זה פרומו של פורים, שקלים. יותר פשוט, רבותיי. זה כבר כזה לינק טוב, זה בלי מתחבר על פורים. יפה מאוד, אה? נכון. ויעשהו עגל מסכה, ביטוי של מסכה והתחפשות ו... נחיל את זה על פסח, בסדר. לא, זה עדיין בתוך העינים האלה. אז כמובן חטא העגל, כמובן כידוע, הוא פה באיבו, ונצליח קצת לנתח אותו, אבל לפני כן, החלק הראשון כידוע של הפרשה, עוד לפני החטא העגל, מדבר על סיום המשכן. סיום ציווי המשכן, מה זה המשכן? ובעצם, גם פרשיית השקלים שאני לא אדון בה עכשיו, כל הספיחים, אני קורא לזה של... שכתובים כדי זה, זה ספיחי המשכן. זאת אומרת, זה עניין השקלים, זה עניין האיקיור. נסבר רגע למה הם ספיחים. המשכן, כפי שסברנו להגדיר, התאמנו להגדיר אותו, הרי הוא אינו להשרות שכינה, מה שדיברנו גם בזה, במאמר של רבי הנשקה, וכל ה... כל שקראתם את המאמר היסודי הזה, וחשוב באמת, אבל בין משכן למקדש. אבל יש דברים מסוימים שנועדו לאפשר את המפגש. הרי המפגש הוא כאילו... כמו בית, אמרנו שיש לו, הספורנו כותב, יש לו מזבח, אוכלים בו, נכון? יש בו מקום של שולחן, מנורה, דום ידי בית. וכל זה כדי להגיע להתגלות ולחיבור בקדוש ברוך הוא לבין האדם, בין משה רבנו, עם ישראל, לא משנה. אבל, יש גם דברים שנועדו לטשטש את האירוע, זאת אומרת, או לאפשר את האירוע, לא לקרב, אלא קצת לטשטש, או שלא יקרוב מדי. אז זה... דוגמה, הסוף פרשה שעברה, שזה, אני ממש נספח לעשית מזבח כתורת, מזבח הכתורת, שהוא הסוף של פרשה שתצווה, אחרי פסוקי סיום, אני השם לשוכני בתוכם וכולי, שממש פסוקי סיום ברורים, שכינה כמו בפתיחה, נכון? שכנתי בתוכם, שיהיה בתוכם, בסדר? אז הכתורת, הרבה הסבירו מה הנספח שבו, מכיוון יש לו כמה וכמה סיבות, אבל אחת המרכזיות, זה באמת שהוא נועד למסכת ההתגלות. הכתורת הרי, כי בענן הראה לכפורת. זאת אומרת, זה לא נועד להשרות השכינה, כמו השולחן ומנורה וכו', נועד לטשטש קצת את הפגישה. ולכן הוא נספח, מה? כמה וכמה אחרונים הלכו, לא, גם לאנשקה כתב על זה הרבה, יש לו מאמר גדול אחר, חשוב לאנשקה, וגם לברויר, על היום כיפור, על הכניסה בענן של יום כיפור, מצד זה. כמה קשור לפורים קצת, בבקדור, קצת. על כל פנים אני אומר שזה נועד למעשה, וכן כל הדברים שבאמת חיית פרשתנו נועדו באמת איך לאפשר הכיור, לחוץ את הידיים, להגיע, אולי גם אחת את השקלים, צריך פעם לייחד אלה את הדיבור יותר, ובסוף כידוע לכולם, וזה חלקכם מעסק בזה עכשיו יותר, יש באמת בסוף החלק הזה את הציווי על השבת, הציווי של השבת המיוחד פה, והוא, הוא משל אחרת, מה התחדש פה? בפרק למדה א' י' ב' מה התחדש בו בשבת? דבר בני ישראל, שבתותיי תשמורו אותי ביניכם, כל עשה מלאכה יומת. מה התחדש פה על פני מה שקראנו בשבת בעשרת הדיברות איפה עוד? קרא בעשרת הדיברות, נאמר, כן? עכשיו זה מדרשים. מה התחדש פה בפסוקים הללו? ולמה דווקא פה? כן, גילה, אתה עוסק בזה ברחבה, אני חושב. מה התחדש בפסוקים הללו? פה אצלנו, ואתה דבר בני, ושמרו את השבת, מה? בסדר, אז תגיד, לא הייתי לצערי, תגיד לי. עוד ברית, נכון. דבר ראשון זה האלמנט של ברית שלא מופיע. לא מופיע בלמעלה. כתוב את זה כמצווה חשובה וכולי. נוסף, כמדומני גם זה לא מופיע, כמובן, הברית, חילול הברית, גוזר, קראת, מיטה, מות יומת. כן, עד עכשיו פרשת שבת זה מצווה חשובה ונחמדה. כן? זה קשור, מת, אולי מת לרב מדיים, כל זה, איפה הפן של ה... יפה, מת, יש את הפן, כן, אבל פה שאתה קורא על ברית ומוות ודברים חמורים שזה פן דתי מאוד, כאילו זה כבר לא רק הפן למען ינוח, שורך וחמורך,
ויהיה ביתו, וכל אחד עם העניינים שלו. לא, יש פה ברית, יש פה אות, יש פה קרת, יש פה סקילה, יש פה קדושה בחפצה. כן? קדושה שבת בראשית היא שבת קביעה וקיימה. כמובן זה, זה ממש חורז פה, יש גם מבנה כאן חורז, כאילו שימו לפעמיים כתוב, ונחייתה מהמאה. נכון, מות יומת. אוקיי. עכשיו, זה, אם הוא אמר את זה מצוין. עכשיו נוסיף על זה, אמרתי גם לידידנו פה גילאי לא מזמן, והקונטוס הפלא שלו, מותר להגיד את זה גם לאחרים, נכון? בסדר, בהתהוות. אז הרי חזל דרשו פה את הפעילה, ואנחנו אומרים את זה כל, תחשוב על זה, ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לאורסם בישראלם. מה זה הלייסס? מה? מה יש? מה זה עיתון? מה, גילאי, מה? מה? כאילו עושה, בסדר, אבל בפשט, מה זה לעשות? זה מדרש נחמד. מה אתה עושה? אתה לא עושה, אתה לא עושה כלום בשבת. אתה שובט, אז מה זה לעשות את השבת? אז כן, בסדר, זה שסבירו ככה, יש שכתבו באמת לעשות השבת פה, כמדומה... מה הוא מעמד החיובי? קשור מה שהרב סבתו דיבר פה נראה לי בקורס הכללי. אוקיי, אז נכון, רגע, אתה צודק, זה גם תלוי מה שאמרנו מקודם, האלמנט של ברית שמופיע פה, ברית, מוות וכו', קשור לעשייה, אתה עושה ברית, אתה מקיים ברית, אתה מפר ברית, מחלל ברית. בהחלט הביטוי של לעשות הוא רלוונטי שאתה עושה ברית, או מפר ברית. כן, לעשות השבת זה כנגד מחללי המות יומת. לעשות אותה לדורותם ברית עולם. משהו שמת... ודאי, זה ודאי חשוב. זה לא... זה, לא, זה תוסיף לעצמך, בסדר? תוסיף, בה, כי זה לא דיברנו. הערה נוספת. אני כבר... אני לא זכאי לבפנוחו. אז בא למטה, בסדר. תעשה למטה ללמטה. אין בעיה. אתה שומע? בסדר, אוקיי. זה בעיה אחרת. שאלה טובה, עכשיו נסביר את זה. מה מיוחד בשנייה בעניין הזאת? אבל אני אוסיף עוד נקודה שקשורה בזווית אחרת, שלעשות את השבת, דווקא מופיע כאן, יש גם שפרשו להכין בערב שבת, כאילו, לעשות את הכוונה, להכין מערב שבת את צורכי השבת, כדי שתהיה שבת. אבל, כמדומני, שדווקא הפועל פה מתאים מאוד למיקום שלו. אחרי כל הציווי המשכן, ועשו את האפוד, ועשו את החושב, ועשו, אחרי הכל הדוינג הזה, לעשות את השבת לדורותם ריסוילה. דווקא פה, בין העשיות השונות, יש עשייה, כמו שאמרנו שזה לא בדוינג, אלא זה בבינג יותר, כן? בהוויה, במהות. הרבה יותר קשה לעשות דברים שהם לא פרקטיים, נכון? שהם לא... תעשה משכן, תעשה שולחן, שכוח. לעשות את השבת, לעשות משהו שהוא רוחני, תיאורטי, להפוך אותו לבר ביצוע. וזה דווקא בפרשיות העשייה, שאולי היא העשייה הגדולה, שלפי חלק מן הדעות, לא רוב הדעות, לפי חלק מן הדעות, כמו רשי פה, זה הלינק בין השבת למשכן. הלינק המפורסם שכל השנה מדברים עליו, רוב הדעות לא סוברות ככה. אבל אחר שבדודת ישמורו, רשי פה מפרש אח למהותי שבת ומשכן. שככה הוא טוען. כן? כביכול העשייה הזו היא גבוהה יותר. עכשיו, אני אומר, כי היא עשייה כאילו גבוהה יותר. כן, לעשות שבת. עכשיו, השאלה, מה באמת הייחוד, אז אני אפתור את זה לידי שאלה נוספת, שנחום היום הייתה עליה פה, נחום ליבוביץ', על הברית, אני עכשיו קצת אתייחס לדברים שלך. מה נחום כותבת כאן? ומה דבר מאוד יפה. נראה את הפסוקים הללו, שאומרים לעשות השבת, אומרים אותם בתפילת שחרי של שבס. נכון או לא? וזה טיפה מוזר. למה זה מוזר? אתה אומר, ישנח משה בתנת חלקו, נתת לו שני לוחות, חתו בהם שמירת שבת, חן גדו בתורתך ושמרו. היה יותר מתאים לכתוב. זכור את יום השבת, לא? אתה אומר, הוא בא עם לוחות הברית, יש בהם שמירת שבת, וואלה, מביא את הפסוק שלנו. למה? לא מתאים לטקסט. אז מה עוד מיוחד פה שצריך לציין את זה? המיוחד הוא בתפילת שבת בבוקר, אנחנו מציינים לא רק סתם את הברית
אלא מדגישים שהברית היא בלעדית. מה אומרים בתפילה? ולא נתתו, לא הנחלתו, לעובדי פסילים, וגם מנוחתו לא ישכנו, הרי לים כמובן אין כוונה אנשים לא מולים, אלא גויים. הרי לים הכוונה אלה גויים. יהודי שהוא הרי אל, בסדר, הוא שומר שבת. בסדר, חייב לשמור שבת. זאת אומרת, הפן לבדל אותנו מהם, כי נתתו במתנה לזרע יעקב זמן בחרת, נכון? זאת אומרת, הרעיון הוא... נכון. זאת אומרת, וזה בהחלט חשוב, דווקא, ופה נכנס הברית. דווקא בגלל ששבת, יסודה הוא אוניברסלי, גלובלי. הרי היא מששת ימי בראשי, שרי, חלק ממעשה הבריאה, וכו' וכו', וכבר הרבה פלפלו בזה רבות, נכון? כמו שהיה אפשר לטעון, ואפשר לטעון את זה. כמו שהעולם נהנה מהצמחים ומהדשא ומהחיות ומכל מה שזז פה, הוא גם ישבות בשבת, הרי זה חלק מסדר העולם, ואפילו תכלית הבריאה יום השביעי באיזשהו מקום. לא. נתתו במתנה לזרע יעקב שבא בחרת. זה צ'ופר ליהודים. לא יודע, צ'ופר, לא צ'ופר. זה כבר הוויכוח הרב מדן, גביזון, מה שהם פסקו שם. אינני יודע, אם זה צ'ופר או לא צ'ופר. זה טוב שבת, לא טוב שבת. זה שאלה מטובה. אבל כתוב... אנחנו יודעים מה כתוב בסידור. נתתו באהבה לזרע יעקב. כתוב שזה מתנה. תאמין שזה מתנה, בסדר? על הקדוש הזה שבת וגלול הזה שבת וכולי, רק לזרע במתנה. ואז נבין דבר פשוט מאוד. אנחנו לא אומרים את הפסוקים הללו, ונתת לנו את חג הסיקס הזה באהבה, ולא נתתו לעובדי פסילים, ואת פסח באהבה, ולא... מה? כן, אומר, אבל... בסדר, אבל אתה לא אומר, וואלה, שיפרת אותנו בסוכות ולא לגויים. למה? אין אבא אמינה, מה, הם ישבו בסוכות? יצאו מצרים? זה מועד, זה משהו שקרה לך. מכיוון שאתה בחרסון מכל האומים, כן, הדבר הזה, אני יודעת, הנקודה היא של, אתה יודע למה? גילאי. אתה לא מקשיב. אתה לא קשוב. בוא נדייק. בסדר? בסדר? תקבל. אוקיי, תמחק. אני אסביר, לדעתי זה קשור גם מקביעת ישראל את המועדים. כי אתה בחרתנו ואנחנו גם כאילו בוחרים, כאילו... מייצרים את המועד, זה כאילו חלק מהשבת, לא רלוונטי. ביה וקיימה, ביה וקיימה היא נוחתת, בסדר? וכאילו, אתה לרוחה צדדי, אתה שיפרת אותנו לזרע יעקב השבת בחרת. ובאמת זה, החזל אילמו את זה, משון אלים, כן? משון להחזק. אמרו, גוי של שבת חייב מיתה. למרות שמצוות רגילות, שכוח, גוי יעשה מצווה, מה אכפת לי? לא, פה זה חייב להיות בידול. כן? הם לא שייכים בזה, זה לא בתוירה שלהם, זה לא במהות שלהם. כן, שמה? לדעתי התשובה היא כזו. קדוש עשה שבס וכל הגלולס של השבס והמהות, בהחלט יש את זה וזה נתן לעם ישראל. יש יסוד בשבת שבאמת גורם גם היום. כן, באמת גם לגויים. יש להם יום שבתון, יום אחר, יש הפסקה. מכיוון שבממד האוניברסלי כמדומני, וזה קשור למשכן, לכן זה צמוד למשכן, יש פה גם אלמנט דתי ייחודי. לכן שבת סמוכה גם למשכן. היא לא רק רעיון סוציאלי באלמה, שאותו לקחו כל הארצות, בטח בעת המודרנית, אלא גם רעיון קדוש, רעיון של ברית קדושה, של משכן. יש לנו משכן, לכן זה סמוך למשכן, משכן שהוא קדושת המקום, ויש לנו קדושת הזמן. וקדושה לא שייכת בגויים. זה ממד דתי קדושי, לא ממד סוציאלי, שהוא מקובל, נכון, על זה, אוקיי? ברור ש... אני רק הקצנתי, ברור שהשבת אי אפשר להגיד שהיא רק... ברור שיש בה הרבה מה לעשות, כאילו באמת בה. זה לא רק להימנע, זה קשור. אף סבת איזה קורס כללי השבוע, כאילו מה... זה הרמב"ן בנה את השבות עם כל הסיפור שם, וכן, שהוא דיבר על זה. כן, זה לא רק סתם להימנע מלמתת מלאכות, או לא משנה מה. ברור, אנחנו כולנו יודעים שיש לזה צביון, ואופי, ומשמעות, ותוכן, וכו' וכו' וכו'. זה, וגם הביטוי כמובן יותר נוסף, שכבר חזל אותה פיתחו אותה פה פחות, אבל עוד נקודה שמשמעותית, זה הנקודה של האות. לא רק שזה ברית, זה אות. פתאום יש באמת כמה וכמה אותות לאדם, שמשתנים, תפילין, חולי שבתות, חגים, אות, איזושהי ייצוגיות. אופן, גם פה ייתכן שזה מופיע לזה שעם ישראל מתחיל עם המשכן, ולייצג את הקדוש ברוך הוא, ולהנחיח אותו בתוכם.
אז גם ניתן להם האות, כאילו, במקביל, זאת אומרת, זה כאילו תגובה מקבילה, לנקודה הזו, בסדר? איפה היא נלחה טוב יותם? זה בריא. אז נתפלל לרפואתו של יותם. בסדר? וירוס. אוקיי. ברוך השם. אז מתוך הדברים המרוממים של השבת, עלה לבוא עוד, תדסקסו על זה רבות, פרק למד ב' ולמד ג' כמובן עוסקים בחטא העגל. שזה כמובן פרק חמור מאוד, וקשה לפענוח. כי הוא היה מאוד מאוד דרמטי לתולדות עם ישראל בכל תולדותיו. וכבר יש לנו פסוק מעבר, יש לנו פסוק מגשר בין הפרק של המשכן והשבת, שנחתם פה, לחטא העגל. הפסוק המגשר, פסוק י"ח, שזה תחילת שני וסוף למד א', מחד הוא תחילת שני, ואידך הוא סוף פרק למד א'. ויתן למשה כחלתו לדבר איתו שני לוחות העדות, לוחות אבן כתובים באצבע אלוהים. אחד הוא מסיים את המשכן, נכון? העניינו הוא לוחות העדות, לוחות אבן, מרכזו של המשכן. זה המודל. מאידך הוא פרומו להמשך. למה? למה? בדיוק, לא סתם. אתה צריך לשמוע, תזכור שזה לא סתם לוחות. לוחות אבן, כתובים באצבע אלוהים, זה משהו רציני, משמעותי. שים לב למה שקורה בפרק הבא, כן? ספוילר. מה? בדיוק. עכשיו, כרעיון, אמרתי לכם כמה פעמים, צריך לא הספקת לפתח את זה, אני מקווה שמישהו ייקח את המושכות, ואולי אתה, איתי ביחד, או מי שזה לא יהיה, ונוכל לזה. אמרתי לכם שהמודל, כמודל כללי, מלמעלה, מבבת ציפור, בלי כסף הפסוקים עכשיו, של לוחות, שבירת לוחות, ולוחות שניים, צריך לעשות הקבלה יסודית לה, בראשית, לעולם, שנבנה במאמר, ונחרב במבול, והוקם מחדש בנוח, הרי זה מקביל. זאת אומרת, זה ברור, יש פה את העולם הפיזי שהיה ונשמעת ומחדש, והלוחות זה הצורה, התוכן של העולם הוא גם באותו מקביל. מה? בדיוק. עכשיו עוד הפעם, בעולמו, מה? בהחלט, זה יכול להיות גם קשור, אני מאמין שגם זה קשור, וגם שלישי אולי, קשור לזה, אני אומר אבל הרעיון, פה זה מאוד בולט, אתה מדבר פה בתורה עצמה, שיש איזשהו אידיאל, שהוא מתנפץ לו, עוברים איזה תהליך, ויש איזשהו, בשפה הפנימית הקבלית, מדובר גם בבריאת העולם, וגם פה על שבירת הכלים, על ניצוצות שעולים מהשבירה, על מה יוצא, קצור, הרבה רעיונות מאוד מאוד קורים, לא ראיתי שמישהו עושה בזה השוואה, אמרתי לכם, פעם שאלתי רב סמט על זה, הוא לא עונה לי, אמרתי, לא יודע. לא מכיר מישהו שהוא התעסק בזה בצורה עמוקה להשוואה בין שני האירועים הללו. יותר מבחינה פנימית מעניינת אותי הדבר הזה, זה בהחלט... כן, ברור. העולם האידילי הזה, הלוחות האידילים, העולם האידילי, מתנפץ לו בעקבות חטאי האדם, חטא המבול וחטא עם ישראל פה בעגל, משהו לא יהיה, לא משנה שפנה. והוא קם איזושהי אלטרנטיבה דומה, אך שונה, כידוע. והיא יותר שורדת, בוא נאמר את זה ככה. יותר ממשיכה. יותר מתאימה. מה? זה גם קשור, כן, כן. נכון? הרי אומר, בוא, סגור אותם, אני אסת לפנק אותך, עם נוח, להציל טבע. אני לא מדבר על שיש הרבה השוואות עצמיות, כבר דיברנו בנוח, גם על זה הרב מידן בכמה מקומות פלפל בהרחבה, בנוח למשה רבינו, שני אנשים שהיו בתיבה, גם נוח וגם משה רבינו. מה? מה, מה, מה? כן, ברור, יש גם שוני, יש גם נראה לי, כן, גם 40 יום היה מבול ירד, 40 יום 40 לילה, 40 יום 40 לילה פה משה בר סיני, ככה אתה מסתובת, זה לא באיזה קטע, יש בעל דבר בין האישים הללו, לכן עוד לינק חשוב למה שאני רוצה לבחון אותו, בסדר? בין העולם לבין לוחות. מה אתה אומר על זה, גילאי? אתה מקבל את זה שיש פה איזשהו בסיס מסוים? אוקיי, ככה נראה לי. אמרתי, אמר וסמת, אישר אותי. אמר, באמת צריך בדיקה. אז באמת, אז זה קודם כל אמרת המקרו. המקרו הזה שבאמת, עכשיו, משהו אחד כן ניתן חיובי עליו. אבל זה עושה סבוך, אבל
מה זה בכל זאת אומר? אז כפי שבעולם זה אומר, זה חשוב מאוד, דווקא בגלל העגל וכו', זה אולי הטעות. לא תמיד, בדרך כלל לא, אבל לא תמיד ודאי, דברים הם, אנחנו אומרים, פרקטיים ומיידיים מיד. הרבה פעמים אנחנו נשים מאוד, רוצים להגיד, מה יוצא לי מזה, נכון? מה אני, מה? חד משמעים, דור האינסטנט וכו'. זאת אומרת, יש פה איזו בחינה יותר ארוכה, שצריך באמת לומר, באמת כמו שהעולם, העולם הראשון, כן, שהיה, היה כנראה עולם ברמה רוחנית גבוהה יותר, והקדוש ברוך הוא יצר אותו במאמרות, והוא כנראה באיזושהי עוצמה אדירה, והוא כנראה בעקבות חטאי אדם הוא נפל, אבל יש מקום שאליו צריך לשאוף. באמת יש שנקודה, מה שנקרא, זה גם קשור לפן הקבלי, שהשלמות זו היה השתלמות, ותמיד השאיפה לגן עדן אבוד, במובן החיובי של המילה, בסדר? לשאוף למשהו שגבוה ממך, רחוק ממך, לא, אולי גם לא תגיע בעולם הזה עד הסוף, בסדר? וגם הלוחות, היו לוחות, גם אם הכתב אותו כתב, היה משהו עוצמתי או ממכר יותר, אולי רצית משהו בגלל הגובה של הלוחות, אולי רצית משהו יותר מיידי, מהיר, תוסס, סלש העגל, ונפל. מה אני רוצה לומר? אני אומר כפרפרזה, שתבינו כאילו רק בשביל התיאור. אילו הקדוש ברוך הוא היה יוצר מראש את העולם השני, ואילו הקדוש ברוך הוא היה נותן מראש את הלוחות השניים, אולי לא הייתה בעיה. מה? לא היה בעיה, לא היה השמדת העולם, ולא היה גם שבירת לוחות. מה לא היה? יכול להיות. אני אומר, נכון, ברור שזה חלק מה... איך אומרים, להנמיך ציפיות ו... כן. זו כבר שאלה שהיא בתחום אחר שצריך לבדות לרב בלומן שליטה וכולי, אבל התשובה היא כן, זה יכול להיות, הכל יכול להיות, אבל כי יש מימדים נוספים כמו שברוך שרוצה, כן? למתוח את הגבול, לקדם את האדם, יש שכן מגיעים לנקודה האוטופית, יש כל מיני עניינים, יש כל מיני חשבונות למה השם עושה דברים, אינני יודע בדיוק עד הסוף, כן? זה הוא כן מצפה ממך לקבל לוחות ראשונים, ורב, גם בחטא העגל, בוא לא נשכח, ברור שהם גם חבר'ה טובים. מה, לא? לא רק הם. תשמעו, הרי חטא העגל מורכב מכל מיני קואליציות, זה מה שמבלבל פה. גם מי שמשווה את זה לדברים, דרך אגב, ספר דברים, שכל מיני סתירות ואי התאמות. מסתבר לי, לא רק זה כתוב, אבל מסתבר שגם חלק גדול המחלוקות הראשונים פה, הם לא מחלוקות. הם צירוף של אופוזיציות שונות, או קואליציות שונות. כמו מה היה בדיוק החטא, מה היה בדיוק העונש, מה, על איזה לב הם עברו בדיוק. יכול להיות שזה גם, וגם, וגם, וגם. בסדר? וגם היו צדיקים, יכול להיות שגם היו צדיקים. אחר, היו גם, מסתומה, היו גם הרבה אנשים טובים, שזה לא עניין אותם לא זה ולא זה. הם לא היו, איך אומרים, לא מגוש ביבי, ולא מגוש אנטי ביבי, אומרים. כן, נכון? מסתומה, גם אנשים לא מעניינתם, לא העגל מעניינתם כל כך, וגם לא, כשיבואו הלוחות נסתדר, אתם לא היו אנטי זה ולא אנטי זה, לא בעד זה, נכון? זורמים, כן, לא, כל אחד מבין שזה, מסתבר שזה ככה, לא? אוקיי. אוקיי, אם אסור לו, אז אסור לו. אז בכל זאת, אם השעם מתחיל, קום אצלנו אלוהים שילכו לפנינו, אז קודם כל הביטוי המעניין שויקהל על המארון, ההתקהלות הזאת על הארון, עשינו שירחו לפעמים, כי זה מה שיש לו ידענו מהיה לו. הרמב"ן כידוע פה בעריכות, על הביטוי הזה, לא ידענו מהיה לו, לוקח את, את החטא הזה, ויש לו הערה נכונה, לזה שמשה לא בתמונה. הוא יותר כידוע לוקח את זה, לא לכפירה באל, לא בעגל, אלא למחליף של משה רבנו. בסדר? כי זה מה שהאיש לא ידענו מהיה לו. עכשיו הרמב"ן על פעם אוויר היה חזקה מאוד. לזה שבאמת הבעיה לא הייתה עבודה זרה או ימינו בעגל, אלא למשה. איך הוא, מה הראה החזקה? כשמשה מגיע, כן? כשמשה מגיע והוא שורף את העגל וכל בסדר, נכון? רגע, למה העם לא קופץ עליו? למה לא קוראים הפסוקים שהעם רוצה לתבוע את משה רבינו? מה אתה שורף לנו את האל וזה? אתה אומר, כאילו משה מגיע, וואלה, שורף את העגל, כאילו העם משתתק, כל בסדר. באמת זה טענה חזקה, אין ספק בזה. כן? ככה, זה אחת הראיות שלו, אבל מאידך, אי אפשר להתעלם מזה,
גם הפסוקים שיש פה, שהקדוש ברוך הוא אומר, שרו מהר מן הדרך, עשו להם עגל מסכה, שהשם מדווח למשה, כן, מה שהשם מספר, שרו מהר מן הדרך, ויזכוים ויחל, עגל מסכה, והשתחוו לו, והסבחו לו, ואומרו, לך שצר בצרים, ברור שזה פסוקים יותר, שמנוותים לעבודה זרה, לא, אי אפשר להתבלבל מזה, נכון? הבלבול הזה הוא ברור, נכון? העמדה של הרמב"ן, שהוא אומר פה בפרק א', פסוק א', ומרחיב אותה, שזה רק היה תחליף למשה רבינו. משה, מה איתו? איפה הוא? איזשהו מורה דרך, איזשהו דמות, איזשהו משהו, והנה הוא חזר, הכל נגמר, הכל בסדר, נחתם. לא, שרפו את העגל, סבבה, ביי שלום. אבל יש להתעלם מהפסוקים האלה, יש להתעלם מהפסוק בספר תהילים שמתאר את האירוע, וימירו את כבודם בדמות שור אוכל עשב. כאילו, פשוט מה זה וימירו את כבודם? אז יש פרשנים אומרים משה רבנו. דוחה, קרבו של כבודם, זה הקדוש ברוך הוא. המירו אותו בדמות. מה זאת אומרת? שואלתי עכשיו איך שמשה שובר את זה ולא קמים עליו. לא, מה הרי התפירה? אתה אומר שזה אחד אחד. זה פשוט. דווקא זה לא קושי חזקה בעיניי. אני יודעתי, בעיניי, לא בעיניך, אבל בעיניי. מכיוון שהם לא כאלה מטומטמים, אבל רוב העבודה זרה, בכלל, עזוב את המסר, מה עם עבודה זרה בכלל? אנשים כולם מפגרים. אני חושב שזה לא הדבר עצמו, זה מבטא. אתם האמינו באיזו ישות של עגל, לא יודע, כמו איזה וודו כזה, אתה מכיר? שזה מייצג איזה חפצה מסוימת, אלילית. יכול להיות ש... מה? כן. הרי מפה חלק רצו להגיד שזה הרי השור, חלק ממרכבה לשכינה, זה כן דמות שמימית, שאתה מייחס... ברור ש... זה רק מייצג בעיניים את המושג הזה, כן? וזה ודאי קו, גם רשי הולך איתו, אי אפשר להתעלם מהכיוון הזה. כיוון השלישי הידוע של אריאל, והוא לא היחיד שהולך עם זה, שהנקודה היא פה יותר עבודת המוחש, כידוע בריאל במאמר השני, אמר ראשון, סליחה, שרצו לעשות דויים ידי קרובים. נכון? איזשהו משהו שהוא מגשר. עכשיו, אני יכול באמת חושב עוד פעם, שמציגים את זה כשאולי יש עוד כמה דעות. אני חושב שבאמת, אני מוכן לקבל את כל הדעות. זה התחיל... היו כאלה, והיו כאלה, היו כאלה. הבעיה בחטא הזה, שאם בשעת מתן תורה, ששעה קריטית, סופר, יש בך הרדקור של עובדי עבודה זרה, ויש לך אלה שהם תחליפי משה, ואלה, יש לך הרבה אופוזיציה, זה חמור מאוד. בטיימינג הזה, אתה אמור עכשיו, המשותף לשלושת הפירושים הללו, אתה צריך לקבל עכשיו את התוכן של החוקים שלך, ולא לייצר משהו כרגע מעצמך. לא להגדיל ראש ומנה שלילי של המילה. זה משתף לשאת הפירושים. גם אם זה לא עבודה זרה בארדקור, זה לא משנה. אתה צריך לקבל את זה as is. אחרי זה להגדיל ראש, לא משנה מה. וזה הייתה הטעות, וזה הטעות חמורה. ותמיד אני אומר שגם אלה שהיו משועממים, זה גם חמור. זאת אומרת, אני אוהב להגיד את זה, זה בשבילו זה טוב. אני אוהב להגיד, תקשיב טוב, בשבילך משהו. תראה. לפני הרבה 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 שנים, נראה לי לא נולדתם, לא הייתי נראה לי באהבה אמינה אפילו, אבל כבר לא, היה רצח רבין, שמעתם על זה? הייתם בחיים? לא חשבו עליכם, לא חשבו, אפילו שמרלר לא, ביטלו לי את המבחן בגיאומטריה באותו יום, כל פנים, באותו יום, ביום ראשון של הרצח, אז ביטלו לי את המבחן בגיאומטריה, חטא טיפולי. בסדר? עכשיו היה הרבה הלאום, זה בגלל טובה להביא את זה. היה הרבה, הציבור הדתי-לאומי, כולם רצחו ושלחו את יגאל ושילמו לו, וברור שזה לא נכון, הרי לא צריך, פשיטה שזה לא נכון. אבל מאידך, אז נגיד את הצד השני, תמיד תופעה הזויה, או לא שגרתית, או לא זה, יכולה לצמוח בהרבה אנשים נורמטיביים, לא שם אשמים, אבל אתם מכירים, איזה בית גידול. נכון, היו כאלה יותר קצת קיצוניים שהלכו וקראו קריאות בוגד ולא יודע, ננה. היו כאלה שרק שמעו את הבוגד בהפגנה וניחה להם. היה כאלה שלא ניחה להם, כמו קמצא בר קמצא. אבל הם, באמת זה הפריע להם, לא, אבל גם לא מיחו. באמת, יש כל מיני רבדים.
והטענה, ויש בה משהו מן הצדק, שיכול להיות שציבור מסוים, עם רבן, חלק ממנהיגיו, נתן לתופעות ולאמירות כאלה, מעין זה לצמוח. בסוף יהיה משוגע אחד שיקח אקדח ועשה מעשה משוגע. וגם יערוס לעצמו את החיים. עזוב את האידיאלים. סתם יערוס לעצמו את החיים. זה משוגע אחד. אבל זה לא אומר שאין לזה בית גידול מסוים. זה גם לא אומר שבית גידול השם. אבל זה לא אומר שאין לו מה לחשוב. והוא עדין גם פה. זאת אומרת, גם יש אנשים טובים וכולם זה, אבל הצמחתם בבית גידול בעייתי מאוד עם השעה הקרדינלית הזאת, שאלת מתן תורה, גם אלה ששתקו ולא מיחו ואולי דווקא אלה, הם גם חמורים מאוד. גם אם לא כולם עדו עוד עזרה, בסדר, אז מה? אז מה? זה, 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 זה מספיק חמור, לא לייצג, נקרא לזה, אופוזיציית נגד משמעותית לחבר'ה שרוצים לעשות עגל, מה שזה לא יהיה, מה שהם לא ירצו לעשות, לא משנה שתגדירו את זה. לא כמה כנראה אופוזיציה מספיק חזקה, אפילו אהרון. מה אהרון רוצה? להרוויח קצת זמן, חג להשם מחר, נראה מחר, יהיה בסדר, איך שנחליק, לא היה לו עם מי לעבוד אפילו. החמידה שאומרת, חור, הם הרגו, לא משנה, ניסה משהו, לא הלך. אבל הפסוקים באמת זה לא, זה לא עולה, לא עולה לחלוטין. עכשיו, כשמשה כידות בשמיים, יש פה כמה תמונות, אנחנו יודעים, זה מאוד מעניין, כאילו, הצפי ממבט ציפור, מהראש הר עם הקדוש ברוך הוא, רק אם אני יורד למחנה, כן? אז הידוע הוא שמשה יורד אל אחרי התפילה שלו, שמשה יורד מן ההר וכולי, ואז בא עם יהושע, אין כל ענות גבורה, אין כל ענות חלושה, כל ענות אנוכי שומע, פה זה ענות עם דגש, דרך אגב, שימו לב, צריך להדגיש את הדגש, ואז הוא רואה את הדגל ושובר את הלוחות. הרבה תמו פה על שבירת הלוחות, במיוחד בשאלה, לא פעם, מילא לשבור, נניח, אבל מהו עכשיו משה רבינו כזה בלחץ? הרי הוא כבר שמע יוגש ברוך הוא, הוא פלפל איתו, הוא התפלל ויחל משה, הוא עשה את ויחל. בטח רבי קרמן קרא לו את זה או משהו, נכון? מסתבר. בדיוק, מי אם לא הוא. אז כבר הוא עשה לו, אז מה הוא רואה ובקרייז הוא שובר את הלוחות? כאילו, זה לא של הראשונה הוא שומע, הוא ראה את זה במצלמה, הוא הבין, הוא עשה ויכוח על זה, הוא התפלל. אז והוא לא היה בעצבים. זה רק הצגה, יש שום כמוך, שזה באמת אלמנט חינוכי בשביל, אבל זה לא נראה שזה רק בשביל להרתיע או לא יודע מה. לא, זאת אומרת, לפי דעתו זה ברור, הוא בא לתת להם בראש, כי התרתם משהו, זה סבבה. לפי הכיוון שהוא אומר, כן, הוא כבר מבין בדיוק מה קורה, הוא גם לא, הוא בא לזעזע את העם, לתת להם בראש, תרתם משהו, וזה בהחלט אפשרות. פחות, חושב שכן יש פה יותר עצבים, אולי גם לפי מה שאתה אומר יש עצבים, אבל לא שהוא מופתע. אבל יש עוד נקודה שצריך כן לשים אליו אליה, עוד שתי אפשרויות שלא סותרות, אני אומר, אבל מוספות עליך. דבר ראשון, אין ספק, לא משנה מה מראים לאדם ומה שהוא משמיע, כשהוא מגיע ורואה את הדברים וחווה את הדברים, טוב מראה עיניים, פה צריך להגיד רע מראה עיניים, לא טוב מראה עיניים, והקונסטלציה הנוכחית, וזה יותר מכריס. אין מה לעשות, גם אתה רואה בשמיים, כשאתה מתווכח מרחוק זה משהו אחד, כשאתה בא ורואה זה משהו אחר, זה ודאי נכון, זה תמיד נכון. אבל יש גם אלמנט שלישי, יש גם אלמנט שלישי, והוא מילה אחת שהספורנו העיר עליה פה מאוד מדויקת. יש משהו שהשם לא אמר למשה רבנו, וזה התווסף פה. והיא כאשר קרב אל המחנה, ויער את העגל, ומחולו. החינגות, החינגות, הדבקות בחטא, הדבקות. זה לא נאמר. נכון כתוב בישבחו לו וישבחו, בסדר. אבל המחולות, ואם מי שעושה את הלינק, לאן זה נותן לי את המחולות הלינק, גילאי? שם מאוד. וגם למחקית העגל. אבל זה עוד לא היה בימי חטא העגל. נראה לי. נכון? אלא אם כן נסרס את הכתובים. אין מוקדם ומחור בתורה, אולי אפשר. אבל ודאי, וזה ברור לי שזה מקרבת עלו, על, בטופים ובמחור ותן להם מרים. אותו התרוממות גדולה, איך אתה יכול לקחת את ה... לא רק את, כמו שאמרתי, את הדוינג, את הבינג, את הדבקות, את השמחה, את הפרטי, את כל העניין לשם שמיים, ולהמיר את זה במחולות, וזה החומרה. כשאתה רואה, כל אדם חוטא, כל אדם נכשל, אנחנו מבינים, מכירים את זה, זה ידוע. אבל כשאתה דבוק, זה בעיה גדולה מאוד, וזה הספורנו פה מחדש. מה זה מחדש? מאיר את פנינו לנקודה הזאת. אתה חוזר על ההשוואה שנותר משהו. ברור, זה גם בשביל השגר, כן, זה גם הקודש של השגר, שברי לוחות וכו'. ברור, צריך שברי לוחות שנשארים בארון, צריך איזשהו נגיעה מהאידיאל שנוכל
כן, להגיע לשם, גם העולם הקדמון, אתה צודק, גם העולם הראשון. עם זאת, בוא נציב עוד נקודה, יש פה את אחד החידושים הידועים, יחסית, של מרן הגאון המשך חוכמה, הגאון הגדול, על הלוחות. שזה ויכוח, יכול להיות שזה ויכוח, בהוגה דעות מסוים, שהוא מראה להם כידוע משה רבנו, שאין קדושה בעולם כלל, שנקרא, כן? אין דבר קדוש בעצמותו. אם אתם לא מתנהגים נורמלי, אז זה מה זה? אז זה לוחות. לוחות אבן, אין להם קדושה, זה לא הדבר. ככה הוא רצה איתנו, כן, הכל הוא בחמת התוכן, חיללתם את התוכן, חיללתם את הלוחות, אין לזה שום משמעות וכו' וכו'. לא, זה ויכוח פילוסופי יותר, מה? ממילא, זה הכוונה של המדרש, אותיות פורחות באוויר, אולי גם השיר שעשו מזה, שהאותיות, הקדושה עפה, נשאר הלוחות אבן. אבל נשתמש בזה כן למשהו פשטי, כן. כי זה אפשר להתווכח עם הראש של הגאון הגדול, שעם רשב"ם חשוב פה מאוד, מאוד מאוד חשוב. כתוב, וישלך אותם מידיו, וישבר אותם תחת ההר. גם הדבר הזה מופיע בדברים. ואשברם לעיניכם. והרשב"ם, גם פה וגם שם, אומר פיתוי מאוד תמוע. כשראה את העגל תשש כוחו ולא היה בכוח, והשליחם שלא ייפלו לרגליים. יש לו, כאילו, לא שהוא, כאילו, הוא אומר לפי פשוט, לא שהוא בא ועשה בום, אז זה בא צ'אק, אלא זה היה כבד לו, וככה השליך את הלוחות מהידיים. ככה הרשב"ם אומר לפי פשוטו. שזה מוזר, כתוב וישבר אותם. ושם כתוב ואשליכם. ברור זה ביטוי של הטלה. אז מה הוא אומר, תש כוחו ושליך רחוק ממנו את הלוחות שלא יעוף לו לרגליים? גילה, מה אתה אומר? לא, נו באמת. אתה רוצה תשובה או לא? כל דבר זה להגיד. לא, גם תגיד לא יודע. יש לכם ניסיון, אתה... מה הוא רצה? למה הוא הסביר ככה? זה מסבור שהוא גם לא הפשט. מה הוא? ולמה? הנה, אני מדמיין וסבבה. אני עכשיו חושב על זה, והצלחתי. אם אני אצליח, אתה שחכם ממני פי כמה ובכמה דרגות מעליי? מה? גם הרשב"ם הוא פשטן. למה? כל הרמב"ן פה תוקף אותו בצדק. יש לך מי ידיו. הדבר שלו, הוא מצליח מהידיים שלו, שלא להחזיק את זה. וישבר אותם, וישבר זה אקטיבית. וגם בשם. אוקיי, ואשברם לעיניכם שם. ואשברם. ואשברם, יכול להיות. כן, צריך אשברם, יותר נכון להגיד. בר מצווה שלך? מה? בר מצווה? כן, בר מצווה? אז אתה אומר, תגיד לנו את השינויים בין עקב לפה, כי יש פה גם שינויים, בוא נעשה שנייה. ייתכן, אני אומר ברמיזה, מישהו כתב על זה מאמר מאוד יפה, שהשינויים בין עקב לפה, זה קשור גם אולי למחלוקת הראשונים שציין, שאולי כולם נכונות, כמו שאמרתי, אם זה יותר עבודה זרה, יותר תחליף למשה, יכול להיות שזה קשור לפרשיות, שנייה. אבל אני חושב שהרשב"ם, לעניות דעתי, אמר בו נקודה של, מה שהרבה פעמים, עומק הפשט. כל אחד יודע ומכיר את זה, נכון, משה שמע על החטא וכולי, ומבין שזה חמור וזה, אבל שהוא אומר שטש כוחו, כמובן הכוונה היא המנטל. רוצה להסביר מה גרענו לשבירה. הרי ברור שהלוחות כבדים, וזה מהמסה וכולי, וזה לא פשוט, אבל כשיש לך כל אחד יודע שיש לך למה לעשות דברים, ורצון וייעוד, אז זה הרבה פעמים מתגברים על קשיים מסוימים. אבל פה טש כוחו המנטלי, זה משהו אומר, היה כבד לו, וזיז אותה מהרגליים. היה כבד לו, מה היה כבד? ברור שהיה כבד הלוחות, אבל זה לא זה. הוא הרגיש, אין לו את היכולת. זה מה שהפריע לו, אומר, כי פשוטו, לא איך הוא שבר את הלוחות. למה? בפנוחו שלו גם שבר את הלוחות. זה ככה נראה לי היותר נכון שטש כוחו המנטלי לדבר הזה. ככה נראה לי. כן, מה? זה באמת שאלה טובה מהזו ששיברת, כן? זה גם שאלה טובה על השקוח הזה ששיברת, מה עושים עם זה? תראו גם יש פה ביטוי מעניין, שאני לא יודע, גם אליו לא עמדו, אבל הוא גם ביטוי מיוחד, שמשה רואה את העם, כפרוע הוא כפרעו אהרון. אז המילה, קודם כל פרוע, פרעו, אז חלק מהפרשים לקחו את זה לפרע את ראש האישה, כן, לפרוע,
וזה מקשר אותנו פעם לזנות, לבגידה, עבודה זרה, למימד הזה של זנות, וגם השקיית המים, ביזרעאל פני המים, נכון? השקיית סוטה, הרבה מהתכנים, הרבה מהתיאורים פה הם על הבגידה הארדקור, פה, בשונה מדברים, בדברים לא כתוב, אתה זוכר, זריעה על המים, אין את זה שם, אין שם את ה... כן, אבל הוא גם, שם באמת זה נראה יותר משהו, מה שאומרת, בגישות האחרות, בין משה רבנו, בין תחליף, לא בעבודה זרה, הארדקור, זה לא שם נראה הנקודה של סוטה ובגידה וכל העסק הזה, וכו' וכו'. גם המילה פרעו אהרון, אפילו זאת אותה מילה, מה זה פרעו אהרון? פי ריש עין היי, כן, אפילו המילה פרעו, כן, כאילו, מה? פריעה, פרוע, פרעו, כאילו כל התרבות. כאילו שנכנסה פה המצרית העניינית. מה? מה זאת אומרת חושב זה אהרון? הוא אומר לו. הוא אומר לו, כמה זה מבנה? זה עליך רב אדוני? לא, לא, בפשט, מכיוון שאהרון הוא מספר שתיים, וזה פונה אליו, מה קורה פה? מה הולך פה? אתה אח שלי? לא, א', אולי נאמר לו למעלה, אולי הוא רבא למעלה. נכון. מה אתה רוצה לטעון? אני לא יודע. זה נראה לי נורא מוזר. כאילו פתאום איכשהו יודע שאהרון... תראה, הפשטות היא, קר את המשמרת שלך, נפל פה עסק. לא כאילו ש... גם בלי יצירת העגל. זה... מה? לא עמדת על המשמר, אולי, אולי, יכול להיות, כן? כן? הדבר הזה הוא באמת מפתיע מאוד. צעד אחד, כאילו, הסיפור הזה של עגל, עגל מסכה, שבאמת אתה חושב, רגע, מה באמת, מה הם חשבו לעצמם, מה הם עשו, אבל מאידך אני אומר את זה, זה בעצם, אולי זה קשור, צריך לקרוא עוד פעם בעיון את השיר של ידידנו, שהוא יחלק את זה לכולם, תחם שיר. כבר לא זוכר, כן, של בנאי, של בנאי. שבעצם העגלים, או העגל, וכולי, יש בזה גם עטיפות, צריך להבין את זה, גם רוחניות. כמו שאמרנו מקודם, חזקוני עמד על זה, שהחלק מאמרנו ממעשה המרכבה הוא פני עגל, פני שור, אחד מה... זאת אומרת... כן, עלי שור, זה עוד עניין. אבל הדבר הזה כן, להשיג איזשהו מודל רוחני, או מודל מהותי, שאתה רוצה להשיג אותו, והוא ישרה לך שכינה, או יהיה לך... יש איזשהו רצון באדם כאילו להתחקות אחרי איזה משהו גדול, הוא לא סתמי לגמרי, כן? תראה, אי אפשר להגיד שהעגל לא הצליח. העגל הצליח, לא? העגל הוא סמל. הוא סמל למה? גם כיסא הרב, מה? כן, יכול להיות, כן, כן. זה בהחלט יכול להיות. ויש יש עוד נקודה אחת שהיא חשובה, וכן אמרתי שהיא יסודית מאוד בבית שורש עבודה זרה. השורש הזאת, מה שאומר, כיבושש משה, מתחיל כיבושש משה לרדת מנהר. כן? וכולם אמרו שזה מי, ותמיד זה בדקה האחרונה, כאילו, קרה. כמו שיש לנו את העניין, שדיברנו שבוע שבוע גם בקשר למגילה, של איסור החמצת השעה, ראינו את זה אצל אסתר, כמה זוויות, יש גם איסור לפעמים להקדים את השעה יותר מדי. הדבר בעיתו מה טוב, זאת אומרת, ואחד דבר זה באמת, אתה צריך להיות טיפה יותר מרוסן, טיפה יותר להמתין. הרי מה זה חיי רוח? קבלת התורה מהי? היא בעצם המיתון והריסון של הכאן ועכשיו, אחרי זה פתחתי בזה. כן, קצת להרגיע. זה בדיוק הטקס פה, זה בדיוק הרעיון פה. ולא ישר, טוטוטו, לא קורה, בוא, נעשה אלטרנטיבה. נייצר, חכה, מה קרה? תחשוב, תעמיק, לא יודע מה. תשבות, תעשה שבת, כן, לא משנה. תעשה עם זה משהו. לפני שאתה רץ לעשות דוינג של עגל מסכה. עכשיו, זה חשוב מאוד. עכשיו, באמת, יכול להיות הפעם מאוד, שאני לא אומר את זה בדווקא, אבל אולי בגלל כל מה שנאמר בפרשות שעברות, עוד פעם, השבת באה בסוף, נכון, אבל היה המון. כל הציוויים, ועשית, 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 כאילו לעשות צריך לעשות, צריך לבנות, צריך לבנות, והנה, עכשיו אנחנו באיזה חלל פנוי. אז עושים עגל. כשהגזרה היא לא ברורה, אז מרוב הדוינג אתה גם מגיע לעגל, חס ושלום. בסדר?
וזה הבלבול. יכול להיות שהתיקון של הפרשות הבאות, שאולי נחיל גם תחילת שבוע, הוא נובע כדי לתקן את הדוינג הזה, ולהיות גם בבינג. זה מה שאנחנו ננסה להוכיח. חשבו על הדברים לבינתיים, ויהי רצון, שיהי רצון,